שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק השני של מחנה הקיץ אופק. אז היום אתם תגלו מי המודח הראשון לפי הסקרים שאתם הצבעתם בהם, בדיסקורד, בוואטסאפ וביוטיוב. אז אני מזכירה מי היו המועמדים: נועה, איתמר, גיא, גלי ושירה. מי שלא יודח יחזור לשבת, והאחרון שיעמוד הוא המודח. אז הראשון שיכול לחזור לשבת ולהמשיך איתנו במחנה הוא היא. גלי, זאת את יכולה לחזור לשבת. אני כל כך קיוויתי שאני לא הודח. הבא או הבאה בתור שיכולה לחזור לשבת היא, הוא. נועה, זאת גם את יכולה לחזור לשבת. אומייגאד, אני כל כך פחדתי שתודחי. טוב, מזל שאני לא מודחת. הבא או הבאה בתור שיכולים לחזור לשבת היא שירה. אומייגאד. זה או גיא או איתמר. אני יודעת, אני מפחדת ברמות. מי שהולך לחזור לשבת עכשיו הוא לא המודח, והאחרון שיעמוד כאן הוא המודח. אני מקווה שזה אני ולא אתה. אני מקווה ההפך. גיא, אתה יכול לחזור לשבת. איתמר, אתה המודח. סליחה אחי, הכל טוב, זה לא אשמתך. ביי כולם. למה איתמר? לא שאני אומרת שאתה היית צריך להיות מודח, אבל כן, אם זה היה תלוי בי, הלוואי שאף אחד מאיתנו לא היה מודח. ביי אחי. ביי, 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 ביי תמר. לפחות אני לא הודחתי, ואיתמר הזה שלא עשה שום דבר. למה את מדברת ככה? אולי עדיף שאת היית מודחת. ראש מקורזל חושב שהוא יכול לדבר עליי. טוב, זה לא הזמן להתעצבן עכשיו, חבר שלנו עוזב. חבר שלנו, מי ישמע? אתם מכירים אותו כולה יום אחד. למה היא לא הודחה? אחרי שאיתמר הודח, יש לכם הפסקה של שעה עד שאנחנו מתחילים את התחרות הבאה. אני פשוט מרגיש כל כך רע עם זה שאיתמר הלך. כן, גם אני באמת העדפתי שאני יודח ולא הוא. אל תגיד את זה. זה שאתה נשארת והוא הלך, זה לא אומר שאתה צריך להפיל את האשמה עליך. בסופו של דבר זה הצופים מחליטים. את חושבת שמאיה זוכרת מה קרה אתמול בלילה? מה קרה אתמול בלילה? את לא היית איתנו. אבל אני יכולה להקשיב ולעזור. טוב, אנחנו קצת רבנו עם גלי, ובטעות נפלט לי שמאיה חמודה. איך נפלט לך דבר כזה? אתה רבת עם גלי, לא? טוב, כן, רבתי עם גלי, אבל הוא פשוט לא יודע איך לתקן את הטעות שהוא עשה. טוב, קודם כל, אם היא לא זוכרת מזה, אין לך מה להזכיר את זה. אבל מה אם היא מתביישת פשוט? אני לא רוצה שעכשיו היא לא תדבר איתי בגלל זה. אני לא חושבת, זה לא הטיפוס של מאיה. אבל אם אתה רוצה, אני יכולה לדבר איתה על זה. תודה, את החברה הכי טובה בעולם. כן, אני יודעת. טוב, בוא נשחק פינג פונג. סבבה. אני יודעת גם שאתה לא שם לב שאני רוצה להיות החברה הכי טובה בעולם. מה אתם עושים? לא היא. מה את צריכה? סיסוש, מה? את מדברת עם גיא ולא חשבת להגיד לי כאילו? אני גם פה. כן, לא נראה לי שדיברתי עם אופיר, את התלהבת ככה. טוב, כי אופיר מאוהב בך, ומה הייתי כבר נדחפת? אופיר ממש לא מאוהב בי. הוא אמר שאת חמודה, כאילו יש יותר רמז מזה. גיא, נו ברצינות. אם אתה היית אומר לי שאני חמודה, מה נראה לך שהייתי אומרת? רגע, אופיר אמר לך שאת חמודה? הוא לא בדיוק אמר לי, קצת נפלט לו. ומה אמרת לו על זה? לא כל כך דיברנו מאז, הוא חמוד ממש, אבל אני לא יודעת אם אני בקטע שלו. מה? תגידי לי, אם גיא היה מציע לי לצאת איתו, הייתי קופצת על זה. אבל אני לא הצעתי לה לצאת איתי. בסדר, אני רק הבאתי דוגמה. אני אומרת, לכי על זה. אני לא יודעת. אם את לא מחבבת אותו, את לא חייבת. כן, אבל אם הוא מחבב אותך פי מיליון, כמו שאני מחבבת את גיא, אז את יכולה להסכים. אני ידע כבר מה לעשות עם אופיר. וואו, איזה קטע שנשארנו פה כזה רק אנחנו. אז על מה אתה רוצה לדבר? על שום דבר. מה יש לו? אני ממש מבואס מזה שאיתמר הודח. כן, גם אני. הוא היה די חמוד. יותר חמוד ממני? אוי, תשתוק כבר. אתה חושב שהתחרות הפעם תהיה יותר קשה? אני מקווה שלא, ואני מקווה שלא נפסיד. שלום לשני הקבוצות וברוכים הבאים לתחרות השנייה שלכם. אז התחרות הבאה שלכם הולכת להיות אתגר האוכל המגעיל. ליזה, כן אופיר. חסר לנו כוח אדם, כאילו אנחנו 4 והם 5. אל תדאג, למשימה הזאת לא תצטרכו יותר מאיש אחד. בכל פעם תבחרו חבר אחד מהקבוצה שלכם שיבוא ויאכל אוכל מגעיל. לא כל כך טוב. לשני הקבוצות יהיה את אותו האוכל, אבל הראשון שיסיים את האוכל לפני הקבוצה השנייה ינצח. מה הקבוצה המנצחת מקבלת? עוד נקודה לשלב
לשלב הגמר, והילד שיסיים את האוכל יותר מהר ויזכה בנקודה לקבוצה שלו, יקבל חסינות מההדחה היום. זה כבר יותר מעניין. אז תבחרו את שני החברים מהקבוצה שלכם ובואו נתחיל. אוקיי, מי בוחרים מפה? לא, אני יודעת שאני לא אסיים את האוכל כי יש לי סכרת. מה? את בסדר? את צריכה משהו? זה מתאפק. לא, ומה? לא, הגוף שלי פשוט לא מצליח לאזן את רמות הסוכר בדם. רגע, אז איפה המזרק שלך? איך אתה יודע שאמור להיות לי מזרק? יש לי אחות, קוראים לה תואר, גם לה יש סוכרת. היא במזוודה, הכל בסדר, אבל עדיף שלא תבחרו אותי אם יהיה משהו ממש מגעיל ואולי גם מתוק. אז עדי פסולה, ובצדק. אני יכול, סבבה. אוקיי, אז יש לנו את גיא ושירה, את רוצה? אני לא יודעת, אני חושבת שעדיף שאת תלכי. אוקיי, אז בקבוצה הכחולה יש לנו את נועה וגיא. קבוצה צהובה? אני לא הולכת, זה נשמע דוחה. אז מה את עושה פה בעצם אם את לא עושה שום דבר? אני אלך, הכל בסדר. טוב, גם אני אלך. בקבוצה הצהובה נבחרו אופיר ומאיה. אבל אני אוהבת אתכם ולא בא לי להפסיד. הכל בסדר. נסתדר, ונקרא לכם את הצורה. אבל נסתדר. אתם ממש חיים בסרט, אתם יודעים את זה? צוחקים איתך. שלב ראשון, נועה מול אופיר. אז המאכל הראשון שלכם זה לזניה עם עיניים. זה לא באמת עיניים, נכון? ברור שלא, זה גומי. אבל בפנים יש פטרוזיליה, כוסברה, ברוקולי וכל הדברים הבריאים שאתם ממש אוהבים. איכס! אני שונאת דברים בריאים. אני שונאת ברוקולי ופטרוזיליה. היא תמיד נתקעת בשיניים ולא יוצאת. בכל מקרה, כל קבוצה תצטרך לבחור נציג חדש. אני יכולה ללכת אם אתם רוצים. אני כבר השתתפתי בתחרות הקודמת. יאללה נועה, תנצחי אותם. אוי, זה נראה כל כך דוחה. אבל מזל שאני באה מבית בריא שאוכל ברוקולי כל יום. מי הולך? אני יכולה ללכת, שלא תגידו שאני לא מועילה במשהו. טוב, אם את בטוחה שאת תנצחי, תתנו לגלי. נראה איך היא מסוגלת להתמודד עם דברים. אז גלי מול נועה. בהצלחה. וואו, זה היה ממש טעים, רק הגומי טיפה. מה? איך את אכלת את זה בביס אחד? את בטוח רימית. למה לה היה משהו טעים ולי יש ברוקולי מגעיל כזה וזז? גלי, שני המנות בדיוק אותו הדבר. זה לא הגיוני שהיא סיימה את זה לפניי, אני אפילו לא התחלתי. את רימית. אני לא רימיתי, מה את מחפשת אותי? כן, אז איך את אכלת את כל זה בביס אחד? אני רגילה לאכול בריא מהבית. אז פתאום את רגילה לאכול בריא מהבית, מה את אומרת? רמאית, בטח שמת לה איזה שוקולד דוביי בפנים. ליזה לא רימתה, לשתינו היו את אותם המנות. טוב, אני לא מאמינה לזה. איזה מעצבנת. מה היא רוצה ממך? עכשיו היא מתעצבנת וטוענת שהמנות שלנו לא אותו הדבר. היא סתם מחפשת אותך, אל תתייחסי. אין, זה בכוונה, פשוט מנסים להכשיל אותי פה. אף אחד לא מנסה להכשיל אותך, היא באמת רגילה לאכול בריא מהבית. מה אכפת לי? אז אל תביאו לה בריא. למה בחרתם אותי ולא מישהו שאוהב בריא? את ביקשת להיבחר. די, זה פשוט בלתי נסבל. זה לא הגיוני שאני מחרפת את נפשי ומעזה לגעת בדבר הזה, והיא פשוט ונגמר. זה הדבר הכי מעצבן שקרה לי ואני לא צוחקת. היא פשוט מחפשת אותי. אני באמת לא עשיתי שום דבר. בן אדם נורמלי, אוכל דברים בריאים מהבית, ועכשיו גם זה לא בסדר. גלי הזאת פשוט מחפשת פה כל בן אדם אפשרי. בכל משימה אפשרית שבה היא תתמודד, היא או תכעס על המפסיד, או תכעס על המנצח. היא הבן אדם הכי מעצבן ביקום. נקודה הולכת לקבוצה הכחולה. יש! מה יש? רימית. כשאני מרמה בטאקי אני לא צועקת יש כמו כולם. אז לפחות את מודה שאת מרמה במשהו. חמודה, שקט. טוב, היום הזה נגמר. מחר התחרות הבאה והיא הולכת להיות הרבה יותר קשה. רוצים להשפיע מי יהיה המודח הבא? הצטרפו לקהילת היוטיוב, ערוץ הוואטסאפ או לשרת הדיסקורד של טוקטיים וגם אתם תוכלו לבחור מי יודח. נתראה בפרק הבא.